חשבנו וחשבנו מה נעשה ביום החופש של יואב ושלי. יואב החליט שלשבת בבית זה משעמם ושבא לו קצת אקשן. אז אני אמרתי, למה קצת שאפשר הרבה? אבל אז הוא שינה פתאום את דעתו, החליט לרדת מהרעיון ושבמקום זה אולי נקפוץ לפארק מים? או שבכלל נלך לסרט? בסוף החלטתי שעדיף שאני אחליט, והוא... הוא יחליט כשהוא יגדל. להחליט איך לבלות יכול להיות הרבה יותר פשוט. לאומי מציג פינוקים פלוס. עולם הפינוקים של לאומי קארד מציע מגוון ענק של סרטים, הצגות, אטרקציות ומסעדות מסודרים בצורה פשוטה לבחירתך. לפרטים ייכנס ללאומי דיגיטל ותכיר עוד כלי פשוט שיעזור לך להחליט. לאומי איתך.